כדור הארץ, ספינת החלל שלנו, הצטרפו אלינו למסע בן שנה סביב השמש. היום אנו כאן, 10 שבועות אחרי שוויון האוויר. בעוד 3 שבועות נגיע לנקודת תחילת הקיץ, 21 ביוני. השביט אלבופ עבר לידינו בסוף חודש מרס 1997. הוא עבר מעל מישור תנועת כוכבי הלכת הקרוי מישור המילקה. יכולנו לראותו בערבים עם שקיעת השמש. אחר כך הוא נעלם. לאן הלך? כשהיה השביט בנקודה הקרובה ביותר אלינו, היינו כאן. כשהיה בנקודה הקרובה ביותר לשמש, היינו כאן. במהלך החודשיים שעשה השביט את דרכו אל מישור תנועת כוכבי הלכת, הגיע כדור הארץ לנקודה הזאת. השביט לא נראה עוד משום שהגיע כמעט אל מאחורי השמש. משם המשיך השביט למטה ממישור המילקה לכיוון היציאה ממערכת השמש. כשהשביט בקו ישר עם השמש, הוא עובר בשמיים בלי שנראה אותו. רק אתם יכולים לראות אותו כאן, על המרקע שלכם. כשכוכב הלכת נוגה זז לשמאל השמש, הוא נראה בשעות הערב. 3 או 4 חודשים נוגה הוא הכוכב הראשון שנראה לנו אחרי שקיעת השמש. נוגה בהיר מאוד משום קרבתו אל השמש ואלינו. הוא גם מכוסה כמעט לחלוטין בעננים שמחזירים את אור השמש. כשנוגה מימין לשמש, הוא נראה בשעות הבוקר. כדור הארץ ונוגה ממשיכים במסעם סביב השמש, ונוגה נע מהר יותר מכדור הארץ. בתוך חודשים מספר ישיג אותנו נוגה המהיר, ושוב יסתתר בזוהר השמש. בהדרגה הוא יצא מזוהר השמש, ושוב יראה בערבים משמאל השמש. כשכוכב לכת משמאל השמש, הוא נראה בשעות הערב. נוגה חוצה את הרקיע בכל יום ועוקב אחר השמש בלי להתגלות. כשהשמש שוקעת, נוגה, או כוכב הערב, זורח במערב שבו שקעה השמש. משבוע לשבוע, נוגה מתרחק והולך מהשמש, וכשהשמש שוקעת, הוא זורח זמן רב יותר ואנו רואים אותו יותר זמן. בכל חודש יש התקבצות צדק ירח, כלומר, הירח וצדק עומדים בקו אחד. כך זה קורה. לירח דורשים 4 שבועות להקיף את כדור הארץ. אם הירח הוא הכוונת שלנו, האופק שלנו יהיה מישור המילקה שנעים בו כוכבי הלכת. הביטו על הירח וראו את כוכבי הלכת. נוגה. מאדים, צדק, שבתאי. כל זה נכון רק מצידו האפל של הירח, משום שהשמש המהירה את צידו האחר מבליעה את הכוכבים וכוכבי הלכת. פעם אחת בחודש, הקו הדמיוני מכדור הארץ לירח נמשך ומסתיים בצדק. צדק והירח מתלכדים, אך זכרו, צדק מרוחק מאיתנו פי 2,000 מהירח. בהתלכדות זו הירח נראה קצת מעל לצדק או מתחתיו, משום שמסלולו נטוי כמעט ביחס למישור המילקה. עם שחר, כשהשמיים מתחילים להתבהר, הכוכבים נעלמים, ואיתם גם צדק הבהיר. רק הירח נראה גם בשעות היום. נדמה שהירח וצדק מוקפים כוכבים. למעשה, כוכבים אלו מרוחקים 2,000 מונים משניים אלה. הירח קרוב מאוד אל כדור הארץ. לו חרג כדור הארץ ממסלולו והיה מתקדם לעבר הירח, הייתה מהירות השיוט שלו, 107,000 קילומטרים בשעה, מביאה אותו לשם בתוך 4 שעות.
טיסה ישירה אל צדק על אותו הקו הייתה נמשכת כשנה. אחרי 4 שנים היינו מגיעים לאורנוס, ואחרי 6 שנים לנפטון. אולם הכוכבים רחוקים מאוד, הרבה יותר מכוכבי הלכת במערכת השמש שלנו. כדי להגיע אל הכוכב אלטאיר הנמצא בקבוצת הקשר, יידרשו לנו 160 אלף שנה. כוכב זה נחשב קרוב יחסית בהשוואה לכוכבים אחרים בקצה הגלקסיה שלנו, שייתכן כי בעת שהאור מגיע מהם אלינו, אין הם קיימים עוד. אבל בואו נחזור לכדור הארץ. מרחק 4 שעות מהירח ושנה אחת מצדק. אלה ממדים שקל לנו יותר להבין. ממדי מערכת השמש שלנו שנשתמש בהם במהלך מסענו. אנו נוטים לחשוב שהאור נע תמיד בקו ישר. איינשטיין, בהביטו אל החלל, העריך שביקום יש הפרעה מתמדת בשל כוחות הכבידה, הכוחות המניעים כוכבים וגלקסיות. עצם מסיבי כמו השמש יוצר גומה במרחב הזמן. לכן סביר שהוא מעוות גם את קרני האור שעוקפות את הגומה בדומה לכדור גולף. זו הייתה תיאוריה בלבד, עד שזכתה לאישור ב-29 במאי 1919. באותו היום היה ליקוי חמה מלא, והכוכב בית התיאורי בקבוצת השור היה כמעט מלוכד עם השמש, אף על פי שהוא מרוחק הרבה יותר מן הסתם. היה צפוי שהוא יופיע כאן, קרוב לשמש, אך הוא נצפה בנקודה הזאת, רחוק יותר ממנה. מה שקרה הוא שהאור הנפלט מן הכוכב עקף את השמש כשעבר לידה. זה נבע ממסתה הגדולה של השמש. ראינו את הכוכב מימין, בקצה הקו הישר, כשלמעשה הוא היה משמאל, קרוב יותר אל השמש. אכן, מסתה העצומה של השמש כופפה את קרני האור, והכוכב נראה מצד ימין, אף שלמעשה היה משמאל. זו הייתה הוכחה לאמיתותה של תורת היחסות. בתוכנית הבאה נתחיל לעקוף את אורנוס הרחוק. רחוק יותר אף משבתאי, למעשה רחוק כל כך עד ששנים רבות נחשב כוכב שבט. נראה כיצד הבין אסטרונום חובב שאורנוס הוא כוכב לכת, אחרי שראה את תנועתו בשמיים. באותו היום הוכפלו ממדיה של מערכת השמש שלנו. אורנוס הוא כוכב לכת גדול ומוזר. מדוע הוא נע במסלולו על הצד? מה מזיז את טבעותיו? ומדוע הוא נע בזיגזג על מסלולו? אסטרונום צעיר החליט שזה כוכב לכת חדש, וכך היה נפטון לכוכב הלכת הראשון שנתגלה בעזרת חישובים. גלילאו כמעט גילה את נפטון לפני 200 שנה. הוא ראה אותו בדשת הטלסקופ שלו, אך טעה כשחשב אותו לאחד הירחים של צדק. כיצד גילינו את פלוטו, כוכב הלכת הרחוק ביותר במערכת השמש? האומנם הוא כוכב לכת? אולי הוא ירח שנמלט מכוח הכבידה של נפטון ונעשה כוכב לכת בזכות עצמו. עוד ירח הולך ומתקרב לנפטון. מתי הם התנגשו? וכוכב אקס האגדי, האומנם הוא קיים במציאות? את התשובות תקבלו בתוכנית הבאה. ועד אז, נסיעה טובה על סיפון ספינת החלל, ארץ.